אז היום אנחנו חזרנו לאילוסטרייטור, זה נראה לי שנתחיל איזשהו קונספט חדש, כזה מדי פעם, של קצת לראות עבודות באינטרנט, ולנסות לשחזר אותן. ככה גם נוכל לראות איך באמת, בזמן קצר, איך אפשר להגיע לאיזושהי תוצאה שהיא כבר גמורה, שלא נדבר על טכניקה בלי להגיע אולי לאיזושהי תוצאה. וגם זה נחמד קצת לראות דברים באינטרנט, לקבל השראה, לדבר עליהם קצת אולי. אז בחרתי לנו איזה דוגמה היום, איזושהי דוגמה. נחבר קצת למה שדיברנו עם השייק בילדר והבנייה של הלוגוים, מה שעשינו בזמן האחרון. אז בחרתי לנו את הדוגמה הזאת, לוגו לאיזושהי אפליקציה, אני מאמין, את הומלי, יש פה איזשהו שילוב, כנראה זאת אפליקציה שמדברת על בית או על דירות או דברים כאלה, יש פה שילוב בין איזשהו אייקון של לב לדלת, והוא היה נראה לי כזה נורא נחמד ואסתטי, הוא מדבר פה על כמה דברים ששווה לדבר עליהם, אז בואו ככה נראה איך אנחנו משחזרים אותו, ונלמד מהתהליך. אז בעצם, מה שאני אעשה, אני ככה אנעל את התמונה הזאת, על דיפור הכל, ואני ארצה קודם כל לעבור פה על הצורות, נכון? אנחנו אפשר מזהים פה צורה בסיסית כזאת של קפסולה, נכון? שנחתכת, עוד קפסולה ב-90 מעלות, ואת העיגול הזה, ויש לנו גם את ההמשך הזה כאן. בואו נראה איך אנחנו עובדים את זה. אז קודם כל אני מפרק את הדברים בצורות בסיסיות, נכון? אני לוקח את ה-rounded rectangle, ואני אומר, טוב, יש פה איזשהו, נכון, rectangle כזה, שמגיע, ובעצם אני יכול טיפה להוריד את ה-stroke, ככה, בואו ניתן לה איזשהו צבע נורא מבדיל, כמו כחול כזה, ונוריד אותו לנקודה 1. קודם כל אני רוצה לדייק אולי את הרוחב של הדבר הזה, אז אני חושב שכבר עשיתי את זה די מדויק, אבל נסתכל על הרוחב. דבר שני זה הגובה, נכון? אני מדייק פה את הגובה, וגם כאן. קצת נביחות ברקע, תתעברו מזה. ואני רוצה לדייק גם, מן הסתם את הזווית. כל ללחוץ על הזווית הזאת, עם שיפט על הזווית השנייה, לגרור למטה עד שהסימון האדום הזה מופיע, ובעצם אני מושר לגמרי, ואת הדבר ההפוך למטה, נתמן את העיגולים האלה שאחראים על הפינות התחתונות, גורר למטה, עד שאני בזווית שהיא ישרה, אז קיבלתי את הצורה הזאת. ועכשיו ממש בקלות אני יכול להכפל, קונטרול C, קונטרול F, להכפל ולהגיד במקום, לצובב ב-90 מעלות, וככה למקם. שם לב לסמארט גייד שאומרים לי אינטרסקט, ופה אני רואה שהמעצב שעשה את זה קצת העריך את הצורה, אז אנחנו יכולים גם, אנחנו עושים מדויקים, פה להעריך את הצורה, שוב לוודא שאנחנו מיושרים פה, וזה נראה טוב. יש פה איזשהו הבדל קטן, אפשר לטפל גם בזה כמובן, טיפה להוריד למטה. כך שאנחנו מיושרים, האם אם הדברים נראים לא כל כך מאושרים פה בפינות, אפשר טיפה להחזיר, אוקיי? לסמן שוב, פינה, פינה, ועד הסוף. יפה. אז סגרנו את העניין הזה, דבר הבא, בואו ניצור פה איזשהו עיגול, פה מהמרכז, העיגול שלנו, ולחלק הזה. אולי החלק הטיפה יותר טריקי פה בסיפור, אבל למדנו את הטכניקה הזאת, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לקחת איזשהו עיגול. כן, אנחנו לא יודעים עדיין את הגודל שלו, ולהתאים אותו בעצם, הפרופיל הזה, הפרופיל שאנחנו רוצים. בואו, תראו מה קרה, הגדלתי את העיגול, אז גם הסטרוק גדל, כי אני פה על ההגדרה הזאת, חצי דאבל קליק, אני יכול רגע להוריד את ה-V מ-Scale Strokes and Facts, ואז בעצם, גם אם אני אגדיל עכשיו את העיגול ולהקטין אותו, הסטרוק יישאר בו אותו גודל. אז אם זה לא נוח לעבוד ככה שאנחנו רק בונים איזשהו קו מתאר.
אז בואו נמקם את העיגול שלנו ככה בצורה נורא כללית, נמקם אותו ככה שהוא יגע, כבר נראה שזה די מתקרב, יכול לשחק פה עם הסתם עם הגודל שלו, כדי להתאים, נגיד אנחנו רוצים באמת להיות מדויקים פה את הפרופיל, אז אני יכול ממש ככה למקם, ואני שם לב, גם בקונטרול Y, אני יכול לשים לב שאני ממש נוגע פה, בצד הזה. בין השייפ בילדר, אם יהיה פה איזשהו רווח, אני לא יוכל הרי לעבוד. איך אני עובד? מצמן לי את הצורה, את הכל. ולפני זה אולי אני אשכפל, אני אצור איזשהו חום גיבוי על העבודה המקורית, ופה מימין אני אעבוד. אוקיי, אז מה שאני יכול לעשות, זה לסמן את הצורה שלי, Shift M כדי לנגש את השייפ בילדר, את העיגול הזה אני רוצה לחורר, נכון? אז אני עובר ל-Alt ולוחץ עליו. ככה בעצם חוררתי אותו. בואו ניצור את הצורה הזאת, חברנו אותה. אנחנו רוצים לחבר אליה גם את האזור הזה. אז אני יכול לחבר. יש פה איזה צ'וק שאפשר להוריד, נכון עם Alt. וכל זה גם אזור שלם. יפה, יפרנו לנו את הצורה. יכול עכשיו ככה לבחור את הצורות שלי, עם שיפט, לברור אותם הצידה, לוודא שלא נשאר לי פה שום חלקים מיותרים, כנראה שלא. יפה. בואו נתקדם, בואו נתבע אותה רגע. אז אני מסמן פה את החלק הזה, הופך אותו למילוי, יכול לדגום את הצבע, וכנה וגם כאן, לדגום את הצבע. אבל, כששמתם לב, יש פה איזשהו שדו, נכון? יש פה איזשהו תחל, שאנחנו רוצים להשיג אותו. מאוד עדיד. וגם פה יש איזושהי שיטה מאוד נחמדה, שאני ממליץ לכם להשתמש בה. אז מה שאני עושה זה דבר כזה. בצד, נעצור פה איזשהו אולי רקע, נכון? אולי בגוון הזה. ואנחנו רוצים ליצור את הצל הזה, אז מה שאני ממליץ זה ככה. אני מסמן את הצורה, ואני משכפל אותה. קונטרול C, קונטרול F. נכון, הדבקתי את אותה צורה במקום. ועכשיו אני הולך בעצם להפוך אותה, את המילוי שלה לגרדיאנט. הגרדיאנט הזה, הנה כבר, זה זוכר את מה שעשיתי, אבל בואו נחשוב שזה לא זוכר, בואו נאפס את זה שנייה. למה שזה בהתחלה תמיד נפתח לנו, סוג של שחור לבן כזה, נכון? אז מה שאפשר לעשות זה דבר כזה. קודם כל, לטפל בצבע ה... שמאלי, הרחוק, לא משנה אם זה היה ככה, או שזה היה ככה. רוצינו רגע לטפל בצבע שנמצא כאן, ולהפוך אותו מאופסיטי 100% ל-0. לא רוצים לראות אותו. רוצים בעצם שיהיה גרדיאנט של צל מימין לשמאל. והצל יהיה כהה מן הסתם, אז הצבע הזה יכול להשתנות. לבן ושחור, נכון? הפכתי את זה עכשיו לשחור. אבל... צל הוא לא באמת שחור, הוא איזשהו גוון מאוד כהה של אדום, נכון? באזורים האלה. ויש לנו רואים את זה טוב דרך הזום ובהקלטה. אם לא, אני בכל מקרה אפרסם לינק לתמונה הזאת. אבל בכל מקרה אנחנו רוצים שהצל לא יהיה שחור. אז אנחנו יכולים להגיד, טוב, בואו נדגום את הצבע אולי הזה, נכון? שיש לנו כאן. בואו נקה אותו טיפה, ואז אנחנו מקבלים איזשהו גוון אדום כזה, כן? אפשרי. דבר אחר שאפשר לעשות, זה להשתמש בבלנדינג מוד. אז אני מסמן את השייפ שלי, לוחץ פה על אופסיטי, ובעצם במקום נורמל, אני רוצה להשתמש בסופט לייט. כשאני מסמן סופט לייט, בעצם אני משפיע על הגוון שנמצא לי מתחת, תראו עכשיו את זה נראה. יש לנו צל, שבעצם משתמש בערך הכהה הזה שהגדרנו כאן, בשחור הזה. אבל בגלל שאנחנו במצב שילוב, אנחנו בבלנדינג מוד של סופט לייט, הוא מקהה לנו את הצבע שמתחתיו. זה נראה הרבה יותר נחמד ככה. וכמובן, אנחנו יכולים לגשת ל-G, לכלי של הגרדיאנט, ורגע, לסדר את הגרדיאנט כמו שאנחנו רוצים, אולי ליצור פה איזשהו מעבר כזה. טיפה יותר עדין. כן, פה זה קצת, אפשר לראות את הצל מגיע, אז אולי
משהו כזה באמת, ממש עדין. יפה, אז זה העיצוב שלנו, את הכלים מדי. עכשיו אולי נזיז אותו באמת, נצטרך להתאים פה את הדברים. מספיק טוב, פה התל יצא חזק מדי, אבל מקווה שאתם רואים את זה לתוך ההסבר. יפה. אז יש לנו פה את הלוגו הזה, מקווה שאני נותן לכם קצת רעיונות, איך אנחנו יכולים ליצור לוגו ממש בקלות, בצורה מדויקת. ברור שלפני שאנחנו מגיעים לרעיון הסופי הזה, יש פה איזשהו רעיון, כן? דלת, תגלת. לפני שאנחנו מגיעים לרעיון, יש שם הרבה סקיצות בראש, ויש לנו תהליך שלם לעבור, אבל הביצוע הסופי יכול להיות דווקא פשוט. זהו, מקווה שהיה לכם מעניין.